לקחו וגרמו להם להיערך כמו שצריך, ואף אחד ממש לא סידר אותם, לא פסיכולוגית ולא אחרת לנושא הזה, אז באיזשהו מקום אתה אומר, ריבונו של עולם, מה קרה שם? ועכשיו נגיע אולי קצת לסיפורים, כמובן לא נוכל להיכנס אפילו לאפס קצה של הסיפורים הכל כך רבים, כוח צביקה וכל האחרים. הנה, אתה עוד פעם עושה את הטעות שכולם עושים. כן, שהיא? כן. הטעות שכולם עושים זה כוח צביקה, שעם כל הכבוד לצביקה גרינגולד, גיבור ישראל וכן הלאה. צביקה גרינגולד זה פרק כזה קטן. ידעתי, שברגע שאני אגיד שם אחד, לא, בוודאי, בוודאי. אסור להגיד שם. אבל אני אומר שוב, צביקה גרינגולד מקבל את מקומו בספר, ומגיע לו, ואני שום דבר לא לוקח מהאתוס והמיתוס, אוקיי? אבל מכיוון שהמפקדים נפלו, כן? וזאת הנקודה שאתה גם כותב עליה בספר. אין אח ורע לכך שכל המפקדים, כן, הראשיים, מפקד החטיבה וסגניו, נהרגו ממש בתחילת הקרבות. נכון. ברשותך, אני רוצה באיזשהו מקום לקחת ולמקד כאן משהו. כשאני מנסה לדבר על הספר הזה, ומה הייתה המטרה העיקרית, שתוך כדי הכתיבה התגלגלה לי, המטרה העיקרית הייתה לספר את סיפורה של חטיבת השריון 188 במלחמת יום כיפורים. אתה אומר, ביג דיל. אבל למה לספר? כי החטיבה הזאת, כמו שאמרתי, הושכחה מהזיכרון הציבורי. ודווקא החטיבה הזאת, מה זאת אומרת דווקא החטיבה? אבל למה היא הושכחה? בואו אנחנו חוזרים עכשיו למה שהתפתחנו. רק ברשותך, נגמור רק את המשפט הזה. דווקא 188 הושכחה, ולמה, איפה הדווקא הזה מגיע? כי זאת החטיבה, ואין בלתה, שהיא זאת, שעליה התנפצו המתקפות של הצבא הסורי, בוודאי ב-24 השעות הראשונות הקריטיות, היא הסדן שאם היא לא הייתה עומדת שם, וכל לוחמיה בחירוף נפש היו עושים מה שהם רוצים, צביקה אחד מהם, כן? כולם, אזי באיזשהו מקום, אנחנו לא יודעים, אם לא היינו מגיעים לאחד הרגעים היותר הקטסטרופליים, מתקומת ישראל מ-48. חורבן בית שישי. דיין קרא לזה, אני אגיד את זה במילים שלי, הגעה למעברות הירדן, כיבוש אולי הגליל וחיפה, ועל פי מקורות זרים, הפעלת האופציה הגרעינית על כל המשתמע. אגב, גם שם חשבו, אוקיי, הם יעמדו ואז יבואו חיל אוויר. נכון? גם כן, חיל אוויר באיזשהו מקום עזר ונעזוב אותו. בוא נחזור למילה הושכח. כן. אוקיי, אז מדוע הוא הושכח? זה בניגוד למיתוס, זה בניגוד לאתוס. אז אני אגיד לך בדיוק. 188 נתפסה שנים בתור החטיבה שהיא הפסידה. למה היא הפסידה? כי בגזרתה, אותה גזרה בלתי הגיונית להגנה, גם מבחינת פרצות, גם מבחינת יחסי כוחות, כן? גזרה שאף אחד לא יכול להגן עליה. בגזרתה הסורים הצליחו לכבוש שטח, ומהגזרה הזו הם באמת באיזשהו מקום אימו על האתוס הציוני. גם לא היו תוכניות, אתה כותב על כך, לא היו תוכניות הגנה, כלומר, היו תוכניות גיר, שהגנה לא היו קיימות? לא, היו קיימות, לא הופעלו. זה גם אחת השאלות שאני מעלה כאן. הייתה תוכנית מגירה, תוציא אותה. אני אומר, לא רוצה את התוכנית המגירה. אתה אלוף פיקוד וכן הלאה, ומותר לך להפעיל שיקול דעת. בוא תראה מה אתה עושה כנגד זה. עדיין אתה יודע שיש מלחמה, לא נעשה. אבל זה היה אז. אתה אומר, היום אתה רוצה להביא חזרה את הסיפור, להוציא את החזרה, להביא את הסיפור הזה למעלה, להוציא אותו מן ההשכחה, לא מהשכחה, מההשכחה. הסיפור של 188 הושכח, מכיוון שאנשים ב-188 אחרי מלחמה, היו עסוקים באיזשהו מקום לשקם את עצמם. את עצמם כבני אדם. כמו שאמרת קודם, אין אח ורע במלחמות ישראל, למצב שבו מפקד החטיבה, סגן מפקד החטיבה וקצין האג"ם נופלים על חרבם בהגנת הבית. במקרה הזה נפח, מרכז הרמה. הם נופלים על הגנת הבית. ועכשיו מה שיש אחר כך... לא היה להם סיכוי, לא היה להם שום סיכוי. ביחסי הכוחות שהם היו. אתה גם מביא אגב את נקודת הראות של הסורים עצמם, כמה שזה קשה מאוד להביא. מעניין איך אתה עושה את זה, אבל זה כבר סיפור אחר. כן. לא היה להם שום סיכוי, ותוך 24 שעות, מח"ט סמח"ט קצין אג"ם נופלים על חרבם. החטיבה הזאת שאמורה להתפרק, וצה"ל מודיע שהיא ירדה מהסד"כ, כמו עוף חול, מתרוממת מחדש, ותוך 48 שעות שוב, עם פיקוד חדש, ועם חיילים שמתקבצים מכאן ומשם, מגיעה וממשיכה בלחימה שלה, והדבר הזה, עוצמתו וכוחו, זה דבר יוצא מגדר הרגיל, שפשוט קשה להסביר אותו. עכשיו, מה אני אומר? אני חוזר לנושא של ההשכחה שדיברנו. החטיבה הזו הייתה עסוקה באיזשהו מקום בלבנות את עצמה, כן? עם הטראומות המטורפות של יחסי הכוחות וכן הלאה. ולפתע פתאום, אין לה זמן לפסטיבלים, למיצגים, ולכל מיני ספרות שקשורה אחרי. הם היו עסוקים באיזשהו מקום בלבנות את עצמה. אנשים כאלה ואחרים התחילו לכתוב ספרים, זכותם. התחילו למנף את עצמם, גם כן זכותם.
קצת נדיבות, חבר'ה, מה קרה? כן. הייתם שם ואז צריך לבד? היה מישהו מה עם 188 שעשתה את מרבית העבודה? יקבץ את הסיפור כולו ויביא אותו אלינו, וזה אתה עושה כאן בספר שלפנינו. נכון, אני רק רוצה ברשותך עוד מילה. 10 שניות. 10 שניות. גם בגזרה הצפונית, אותה גזרה ייחודית, כן. שכביכול נתפסה על ידי גזרת חטיבה 7, גדוד של 188 עשה את מרבית העבודה ומעולם לא קיבל את התודה, גדוד 74, כן. מעולם לא קיבל את התודה הראויה. לא, הספר הזה, כן, הספר הזה בא לתת את התודה לאנשים שאולי יותר מכל גוף אחר בשריון, מגיע להם תודה ענקית כן. מכולנו. תמיד אנחנו מדברים על גיבורים, על ינוש, על רפול, על שמות, אריק שרון וכו'. כאן יש סיפור קולקטיבי. חטיבה 188, חוזרת אל ההיסטוריה. תודה לך על הדברים. ומגיע לה. תודה לך, אבירם. תודה רבה. וחג